יצאנו לנפאל במטרה לצלם שני סרטים שונים. הראשון, סרט מסע בערי הימלאיה הנפאלים, והשני, סרט העוקב אחרי ליל הסדר הגדול ביותר בעולם, שמאורגן מדי שנה על ידי חסידי חב"ד. זהו רבי אסי שפיגל. המסע שלו מתחיל עוד קודם. אני אעבור לכל שמן יש, מצלימון יש, נייר כסף. פה שיש מפיות על כל אחד עצמו כתוב במחשב של הבדץ. אסי, מה העניינים? כל המשלוחים הולכים ביחד, גם של נפאל, גם של הודו וגם של יפן. אחד הודו, אחד פוקר הפוק. אוקיי, אמן, זה ארגזים לסגירה? לא, הם כאילו ישלחו את החשבונית למרכז. המרכז ישלחו את הצ'ק. תיקח קרטון קטן, תזביק עוד הסוף טקוונדו, כי יש עוד ארגז קטן מהרפוי של טקוונדו. הכל עקרונית מוכן לתזוזה. יא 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 שי